אנחנו נעשה היום רכיבה מאוד מיוחדת. שלא היינו בה אף פעם. שלא היינו בה כבר המון זמן, כמעט שבועיים. אנחנו נעשה את נחל גחר, רכיבה רצינית, בצל. זו המשימה היום. בוץ לא יהיה. קפה יהיה? גם בוץ אני מבטיח שלא יהיה. יש, יש, יש. כמו הנביאים הקנאים לשם, הוא קינה לפועל ולתואר ולשם, ובחצות האששית בחלונות היה רושם במילונות תילי תילים, מילים יפות, מילים אפות מתגלגלות מן הלשון. אליעזר, מתי תשכב לישון? הן קומתך כמעט אפיים שחר, והעברית אשר חיכתה אלפיים היא תמתין לך עד בוא השחר. אליעזר בן יהודה, יהודי מבדיע, מילים מילים, מילים מילים, הוא בדה ממוחו הקודח. נעמה העברית אלפיים, נו אז מה? הווה נעירנה ונמציא את היוזמה, את המגהץ, את הפצצה, את הריהוט, בקצה נוצה בכתב רהוט, כתב כרובית, כתב גלידה, כתב את כל, את כל מילון בן יהודה. ועוד הוסיף מילים לברו ונוצתו המהירה לא נחה, ו... השפה גדלה ולא הכירה את מראה דמותה, את מראה דמותה בבוא השחר. אליעזר בן יהודה, יהודי מבדח, מילים מילים, מילים מילים, הוא בדה ממוחו הקודח. בן נולד לו וחזות האיש אמר, זה הבכור, אקרא לו בן יהודה איתמר, שמיינקות ועד כמילה מיום בואו, בברית מילה ועד מותו קרותה לו ברית עם העברית ומלחמה, לא את הלעז להחריץ. איתמר אכן היה לגבר קומת תמר ויפי צורה בסבר, והלשון בפיו הייתה שפת עבר. איתמר בן אבי שאביו היה נביא, גבר כלבבי. אליעזר בן יהודה, יהודי מבדח, מילים מילים, מילים מילים, הוא בדה ממוחו הקודח. יהודה, יהודי מבדח, מילים מילים, מילים מילים, הוא בדה ממוחו הקודח, הוא בדה ממוחו הקודח. למלכה אין בית, למלך אין כתר, ושבעה ימים אביב בשנה, וסגריר וגשמים כל היתר,
אך שבעה ימים הורדים פורחים, ושבעה ימים הטללים זורחים, ושבעה ימים חלונות פתוחים. וכל קבצנייך עומדים ברחוב, ונושאים חברונם אל האור הטוב, וכל קבצנייך שמחים.